וכאמור, כשבא נוצר המגע עם סרטבי, הוא התנדב. הוא זה תמיד הקבוצה הגדולה שהיה להם וילה, אחת מהם היה לו וילה נהדרת ברמבויה ליד פריז, כולם היו עשירים כקורח. והם פרסו את חסותם על הפגישות האלה. והפגישה הראשונה שבה לא הייתי, הייתה ברמבויה. ורמבויה זה הווילה הגדולה שגרו בה, לא סתם נפגשו, כי אם הפגישות נמשכו כמה ימים, אז היו גם ישנים שם. ואני יודע רק ממה שסיפרו לי, מה שקרה שם. הייתה פגישה טובה, והצטרף לעניין אדם מאוד מאוד חשוב, פייר מנדס פרנס. פייר מנדס פרנס היה יהודי ממוצא טוניסי, סוציאליסט, שהיה ראש ממשלת צרפת, היה ראש מפלגה, אחת המפלגות בצרפת, יהודי ספרדי אופייני כזה, חכם לא יודע מה, איש ממש יהודי חכם. והוא גם נרתם למאמץ הזה. ומנדס פרנס היה קשור עם בורגיבה, נשיא טוניס. הוא רצה להפגיש את לובה, שהוא היה כאילו הכי בכיר בקבוצה הזאת, שהוא היה מזכ"ל לשעבר של מפא"י. לא הולך ברגל. ומנדס פרנס החליט רוצה להפגיש את לובה עם בורגיבה. עכשיו, לובה אליאב היה עוף מוזר, כפי שנוכחתי לדעת הרבה פעמים. ובמקום לקפוץ על ההצעה הזאת, כפי שאני לא הייתי מחכה אפילו לקנות כרטיס, הייתי עולה על מטוס, הוא סירב להיפגש בחשאי, רק לפרסום. הייתה בו לובה שהיה איש מאוד צנוע, הוא כמו אנשים מאוד צנועים, לעתים קרובות הוא גם היה אגומניאק, והוא רצה שהעולם ידע, אם הוא עושה דבר כזה מהפכני, אז שהעולם ידע. בורגיבה סירב להיפגש בפומבי, וככה לא יצא כלום מהיוזמה הזאת. חזרו לארץ, ארגנתי להם מסיבת עיתון. רגע, לא, עוד לא הגענו לזה. וסיפרו ניסים ונפלאות על סרטבי, כמה שהוא מרשים וכו'. וכעבור כמה חודשים הייתה פגישה שנייה עם סרטבי, והפעם גם הייתי שם. עם מאיר פעיל, מתי פלט ויעקב ארנון כמובן. מתי פלט ויעקב ארנון לא היה בלתי נפרד, עם בר אחד גם בר שני.